משנה במרכז התרבות האנושי. כדור הארץ הוא לא מרכז העולם. הוא גם לא צריך להיות מרכז העולם. הוא אפילו לא מרכז מערכת השמש, וכל מערכת השמש נמצאת באיזה ענף צדדי של גלקסיית שביל החלב, שהיא גלקסיה צדדית במרחב. אבל איך עם ישראל, בלשון הקודש, לא בעברית המודרנית, איך הוא קורא לקוסמוס? יקום. מה זה יקום? יקום זה מלשון קיום. כדור הארץ הוא מרכז הקיום. פה צריך להתפתח האדם שיעשה הטוב והישר, שיתקן את העולם. זה לא משנה אם הוא נמצא במרכז הגלקסיה או לא נמצא במרכז הגלקסיה. אדרבה, ראוי לה מבחינת החומר להיות מקום טוב בצד. אבל זה לא בדיוק אותו דבר. זה לא בדיוק. זה סוגיה של אורות וכלים, זה עוד נושא. אבל גם אורות וכלים זה גם אותה בחינה. גם הכלים באצילות הם כולם אורות. זה שמות. בסידור הרשש זה הכל שמות. הכלים האלה. זה לא נרוסטה. זה אורות, זה שמות, שמות אלוקים, שמות שקאי. זה לא הוויות. הוויות זה מוחים. טוב, אז... סימנו לי כבר להפסיק, אבל את העגבניות עוד לא זרקו, כנראה הלכו לקנות. איך נהיה חומר מבחינה פיזיקלית? שהמון אנרגיה הפכה להיות קצת חומר, נכון? נכון? אם אנרגיה שווה למסה כפול C בריבוע, אמר איינשטיין, אז יש גם פעולה הפוכה. הרבה אנרגיה הופכת להיות קצת מסה, נכון? אנרגיה חלקי C בריבוע, ראינו את האור בריבוע, שווה מסה. מאיפה באה כזאת אנרגיה אדירה לפרוע את כל המסה של היקום? בבקשה, שיבוא איינשטיין וכל המדענים יגלו לנו איפה הייתה לפני המפץ הגדול אנרגיה כזאת שחלקי C בריבוע ייתן את המסה של כל מיליארדי הגלקסיות. איפה היא הייתה? באור אין סוף. אנחנו מדברים על אור אין סוף. אור אין סוף זה לא אנרגיה חס ושלום, אבל שזה יצטמצם, ויצטמצם, ויצטמצם, כמו שתיארנו, אז היא הגיעה לאותו שיעור גבולי, ששם האנרגיה כבר יכלה להפך למסה, ברצונו יתברך. אם אתם לא אוהבים את הביטוי, אז ברצונו יתברך. אבל
אנחנו תמיד צריכים לזכור שהאור האלוקי, רצון המעציל כמו שכתוב בארי, תמיד צריך לזכור שבכל חומר שאנחנו לא נמצאים, ובכל קושי שאנחנו לא נמצאים, ובכל צרה שאנחנו לא נמצאים, אז הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו שנראה את האור שמתגלה דרך הקו שבא מהאור אינסוף, שנדע שאין דבר בעולם החומרי שהוא לא קשור